שלום, מדבר אלון שדות. אני בעלים של חקוק בלב ורוח כפרי בצפון, שדות תיירות שנותנת שירותי תיירות לכל האנשים ברחבי הארץ, והשיג סוכנות לביטוח מזה 20 שנה, שירותי ביטוח חיים, פנסיה ובריאות. אני משתתף ותיק וחוזר בסמינרים של דני לשיפור מחירות והישגים במקומות העבודה ובעסקים, ובעצם קיבלתי המון ידע וכלים במהלך השנים. הסמינר הזה היה מקסים, היה קליל, היה פשוט והיה עוצמתי. למה? רוב הדברים אני מכיר, אבל שכחתי ליישם. אז פשוט שדני מזכיר לי אותם ובקלות מראה לי מאיפה הם באו ומה הרעיון שמאחוריהם וכמה כיף לעשות אותם, אז זה מזכיר לך למה כדאי לעשות את זה. ועל אף שעסקים בעוצמה, אז נורא בא לך כשאתה יוצא מסמינר כזה לרוץ החוצה וישר ליישם, כי זה נורא כיף, ותמיד כיף לעשות עוד ולהצליח יותר. אז אני ממש ממליץ לכל האנשים שלא חוו את החוויה הזאת ואלה שכבר חוו ורוצים להיזכר, זה כמו לתדלק כל פעם את האוטו, זה נותן לו עוד הרבה קילומטרים קדימה. אז תודה רבה, ודני הוא מדהים.